לא פחדת על החיים שלך? קודם כל אמרו לי את זה אנשים מאוד בכירים. מאוד בכירים שלפני שיצאתי. אמרו לי, משה, תיזהר, תשלם מחיר. התקשר להם שני לפרקליט המדינה. ואומר לי, משה, תחשוב על נעמי, תחשוב על הילדים שלך, ותפרוש, ואני אדאג לך. אוכילה לאל, אכלה פניו, אשלה ממנו מעלה לשון. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, ומעל כולם, משפחתי היקרה. משה סעדה, מה נשמע? בסדר גמור, ברוך השם. חבר הכנסת, אבל צריך להגיד בהגינות, לחיינו פרצת בעקבות ראיון מטלטל אצל עמית סגל, סגן ראש מחש, למעשה ממלא מקום ראש מחש. כשעבורנו כצופים, מחש זה היה צללים, ואיזה יופי, מאפשרים לי עכשיו קצת להיכנס ולהבין מה קורה שם. עוד רגע ניגע במה היה כל כך מטלטל, אבל אתה מצטער על הרעיון הזה? לא, ממש, קודם כל הרעיון הזה היה פה, במקום הזה, וממש לא מצטער. לא חשבתי שזה יקבל כזו חשיפה, ולא חשבתי שזה ייגמר שאני אמצא את עצמי בפוליטיקה. לא חשבתי. שזאת הייתה הטענה. הטענה הייתה, הוא עושה את זה כדי להכין את עצמו לפוליטיקה. אני עשיתי... ואז כשהמציאות מתחברת... נכון. אז וואלה, זה הנה, הוכחנו את עצמנו. עשיתי את זה מסיבה פשוטה. אני חיכיתי לרגע כמו נביא שלא יכול לכבוש את הנבואה שלו, שאני יכול להגיד את האמת לציבור. אני עובד ציבור. המחויבות שלי היא לא לשני צהן, לא למנדלבליט, שהם היו הבוסים שלי. המחויבות שלי לציבור. והרגשתי שאני, האמת אצלי בבטן. כתבנו, התלוננתי. התלוננתי בתוך המערכת, פניתי למבקר המדינה. בהתחלה בתמימותי, בהתחלה פניתי ליועץ המשפטי לממשלה. זאת אומרת, מי אני אתלונן? תחשוב, אלשך משבש לי חקירה. למי אני יכול להתלונן? למי אני דופק נוקש בדלת? היועץ המשפטי לממשלה. ושאני בא אליו, אני באמת ובתמיד בטוח שיש הזה ייתן לי סעד. עכשיו, צריך להבין, אני שהיועץ התמנה, אמרתי, סוף סוף, מישהו אמוני, דתי, ימני, אבא שלה בביתר, באצל, שישמע את הקול שלנו. והייתי, אין מאושר ממני. ושאלשך משבש לי חקירות באירוע של אומן חירן, אני פונה למנדלבליט. הפרקליטות והמשטרה לקחו אזרח ישראלי שבפעם הראשונה נהרג בטעות, ובפעם השנייה עשו לו רצח אופי לאחר מותו. מתקשרים אליי, אומרים, רוצים שתגיע ערב ללשכת היועמ"ש, מנדלבליט. טוב, אני מגיע. אומר לי, אורי, תגיע איתי כי אני לא יודע בדיוק מה הולך לקרות. ואז מבקשים מאורי קרמל להיכנס לפגישה יחד עם ניצן ומדלבית. אני בחוץ, בלעדיי. אני בשלב הזה חשבתי ששואלים לבריאותו ולא רוצים שאני, כאילו, בפניי לשאול אותו מה המצב, משהו בריאותי. אחר כך אני אספר לך מה בדיוק אמור לו לפני. אני נכנס לפגישה, אני נמצא שם על שכבה עוזר שלו. צעקו עליי, אימו עליי, אימו לפרק את מחש. עכשיו אני מסתכל על היועץ, מסתכל על פרקליט המדינה. אתה מרגיש שאתה בהזיה. אני הגשתי תלונה, אני באתי לפה כדי להגיש תלונה, אמרתם תטפלו, ואני מותקף. עכשיו, הם לא עושים כלום. הדבר היחיד, היועץ כולו רועד, היועץ רעד כולו בידיים, וביקש מאלשך להפסיק לדבר על פירוק מחש. ואתה אומר לי, אבל אני אמרתי, כאילו, מה זה הדבר הזה? עכשיו, אני רוצה לצעוק גם, כאילו, להגיד את האמת, אבל אמרתי, זה לא יעזור. וגם יאשימו אותי אחר כך, שתקתי. לא אמרתי מילה בכל הפגישה. וזה לא פשוט, שאתה שומע קיתונות, גידופים, שאתה שקרן, ואני אומר מילה, ואני המתלונן באירוע הזה. הדבר היחיד שאני עושה, אני מסתכל על היועץ, מיישר לו מבט, והוא מתעלם ממני. ויש בשלב הפגישה התפוצצת ממש כפשוטו. עכשיו, אל תדאג, יש פרוטוקול לפגישה הזאת, על איזה דיון עומק היה, על ההחלטות שהיו, הפרוטוקול וחתימת היועץ המשפטי לממשלה. כל הפרוטוקול הזה שקרי. וואו. הוא מזויף. עכשיו, תבין? תבין את העזות מצח שלהם, הם מוציאים פרוטוקול שהם יודעים שהוא שקרי. אתה שאני ככה סוטה בסיפור של אוביה סנדק. אמרתי. ראיינו את אבא שלו. אין, כאילו, היועמ"ש מנע חקירה בזמן אמת. הוא ידע שמכסתכים את זה, שלא חוקרים את זה, הוא ידע את זה. עכשיו, אני כתבתי לו מכתב. כתבתי לו מכתב, אמרתי לו, יועץ המשפטי לממשלה, התיק הזה לא נחקר. אתם עושים עוול למשפחה.
אבל למה? למה? הרי נכנסו שוטרים לכלא. היו מקרים שנכנסו. מה ציפוף השורות הזה? אני חושב, הסיפור של אוביה סנדק זה מקומי. זאת אומרת, רצו לגברות את מנהלת מחש בגדול, זה הדבר אחד. מה שאמרו לאורי לפני הפגישה. שהכניסו אותו למשרד, מה שאמרו לו שם, תרגיע. יש לנו כרגע תיקים רגישים מול המשטרה. עכשיו, זה היה ברור לי מה שמה זה שם הכל תיקים רגישים. כן. תיקי נתניהו. כן. תרגיע. ואני אמרתי לאורי, אורי, אני לא הולך להרגיע את זה. כי החובה שלנו מול הציבור, וזה מה, זה היה בערך 11-12 בלילה, למחרת ב-2:27, יום שישי, בהכנות לשבת. זה פברואר, אתה יודע, שבת נכנסת באזור 4, משהו כן, כזה. כן, חורף. אני מקבל וואטסאפ משי ניצן. וואטסאפ ראשון שאני מקבל ממנו. בחיים לא קיבלתי ממנו וואטסאפ. הוא כותב לי ככה. מקווה שאתה בסדר אחרי אתמול. כאילו, אני אומר לעצמי, אני, אתה מבין, אני המתלונן. אני התלוננתי נגד אלשיך. ואני צריך להיות בסדר. עמדת באירוע, בגבורה ובפוק, זה לא היה קל. שי, מה זה לא היה קל? לך לא היה קל? היינו בסיטואציה שאתה אפשר, אז ציפיתי משי שהוא המנהל שלי, תגן עליי, אל תאפשר דבר כזה, אתה צריך להגיד, עד כאן. זה קודש, החדר הזה זה קודש הקודשים. היה רגע שחשבתי להזמין אמבולנס לאורי. אורי זה מנהל מחש, שהיה חולה והרגיש מותקף יחד איתי שרוצים לפרק לנו את המחלקה. ואז הוא אומר לי בסוף, שמור יד לפה. כמו בארגוני פשיעה. שי ניצן ראוי להיות פרקליט המדינה? באמות המידה שלי, הסובייקטיביות, לא. מתוך ההיכרות שלי איתו, לא. באיזשהו שלב, אמרתי לך, התלוננו על אלשיך כל הזמן. ואורי קרמל כותב לשי ניצן, בהתכתבות פנימית, שלושה שותפים לה. אורי קרמל, שי ניצן, והמשנה לפרקליט המדינה מומי למברגר. וכולם גם מאותו צד. ומהמקום הזה הוא כותב לו, עד מתי אתה מפקיר את מחש על אנשיה וערכיה? אתה מבין, אורי אומר לו, אתה מפקיר את מחש, את האנשים, אבל לא רק את האנשים, את הערכים שלנו. עכשיו, מה זה ערכים של מחש? מה זה? זה ערכים מיוחדים? זה ערכים של צדק. עכשיו, הוא כותב לשי ניצן. עכשיו, מה היית מצפה ששי ניצן אגיד לו? סליחה, אני מפקיר את מחש, אני מסייע למחש, אני מחזק אתכם. שיגן על עצמו. נכון. הוא אומר לו, שי ניצן עונה לו, יש אינטרסים, אמנם המפכ"ל מתנהל באופן שערורייתי. איזה שמע? אז תטפל בזה. אבל יש אינטרסים של מדינה שצריך לשקול. הוא ממשיך. למה האינטרס של ראש הממשלה הוא אינטרס יותר חשוב? חכה, חכה, הוא ממשיך. ולא תרצה לשמח את מי שרוצה ברעת מערכת אכיפת החוק. ודי לחכימה. הוא עושה את זה דלת למד. כאיש בייניש לשעבר, שאני צאן. די לחכימה. זאת אומרת, מבחינתם יש הרחל. הרחל הזה, ואני מפגש עם זה בכל מקום. אתה אומר לי, איך אתה יודע? שמגיע אליי תיק שקשור לתיקי נתניהו, ויכול להפיל לתיקי נתניהו, בזמן אמת, מגיע אליי מידע חמור, על עבירה פלילית שמבצעים, אני אומר לך, מי שמבצע, אלשיך, מני יצחקי, ריטמן וראש להב, וראש יחה. מבצעים עבירה. שקשורה לתיקי נתניהו, שמי שביצע את העבירה, הם היו מודעים לעבירה, ומי שביצע זה ראש צוות שם. אני כותב חוות דעת. נראה לך שמישהו, כדי לפתוח בחקירה, נראה לך שמישהו מאפשר לי? ואני כותב מייל עוד פעם, למה אתם לא מאפשרים לי לפתוח בחקירה? עכשיו, ברור לי למה לא מאפשרים לי, אבל אני הילד הזה שמושך, אתה יודע, ולא מוותר. ואני הולך למשנה לפרקליט המדינה, ואני אומר לו, למה אתה לא מאפשר לי לפתוח בחקירה? כמו שעשינו בכל תיק. אומר לי, משה, מה אתה לא מבין? נתניהו לא חוקרים. מה לא ברור לך? גורמים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים מופרכים ועזויים. לא פחדת על החיים שלך? גוף כל כך רקוב. מי יודע מה עוד מסוגל לעשות? קודם כל אמרו לי, זה אנשים מאוד בכירים. מאוד בכירים שלפני שיצאתי. אמרו לי, משה, תיזהר, תשלם מחיר. להיקשר להם שני לפרקליט המדינה. ואומר לי, משה, תחשוב על נעמי, הוא מכיר אותה. תחשוב על הילדים שלך, נעמי אשתי, תחשוב על הילדים שלך. ותפרוש, ואני אדאג לך. 15 משכורות, כל התנאים הטובים. ותבין, אני לוקח את הכל שם וצם בצד, ואני אומר לו, תקשיב, אני חושב על נעמי. אני חושב על הילדים שלי, ואני רוצה שידעו שאבא שלהם ביצע את השליחות שלי.
ואני אומר לך, והכוח של זה, אני אומר את זה קשה לי, אני מספר את זה עכשיו וזה קשה לי, הכוח של זה, זה שהייתי בכל נדרת, כל נדרת. זאת אומרת, יש את הרגע הזה, שאתה מתחבר אליו, כל נדרת זה רגע חזק בחיים של יהודי מאמין. זה, גם אם הוא לא מאמין, שהוא מגיע לבית כנסת וארון קודש נפתח, זה רגע שהכל נפתח אצלך. זה ונעילה, זה גם עם עוצמתים, ואני זוכר שאני עומד מול ארון הקודש, הוא על שם אבא שלי, שנפטר בגיל 48, ואני בשלב הזה בגיל בן פחות או יותר באותו גיל. ואני אומר לעצמי, אבא שלי שהיה רב, עשה את השליחות שלו. הוא יכול להגיד לעצמו, עשיתי את השליחות. אני עושה את השליחות שלי לעם ישראל. יכול להיות, אני אומר לעצמי ברגע הזה, זה לא משנה מה יקרה איתי. זה לא משנה מה יקרה איתי. אני הולך עד הסוף.